להתקשר אליו? כן, בטח שניסיתי, התקשרתי אליו מהבית, אבל לא שומעים משם את הצלצול. נעשה עכשיו שוב פעם. מה, עוד פעם ניסוע עכשיו הביתה ולצלצל, אני עוד פעם לא אשמע את הצלצול. משהו, כשאתה אומר את השטויות האלה, זה פשוט נשמע הגיוני. תביא לי את הטלפון שלך, גש אליו. מספר 6, בחיוג המקוצר. 6? 6, תלחץ לחיצה ארוכה, זה יחייג. אז מה, אני מספר 6 אצלך בזיכרון? כן, למה, מה הבעיה? שום בעיה, כלום, שום דבר, מה? פשוט, זה היית מספר 2. מי מספר 2 אצלך? מה זה משנה עכשיו? הקהל תכף נכנס לאולפן, עזוב. זה מאוד משנה, מי מספר 2, תגיד, נו. אמא שלי, בסדר? וואלה. גם אצלי אמא שלך מספר 2. נו, אל תתחיל עכשיו להיעלב לי, מה אתה עושה שם? מעביר אותך למספר 7. אה, כן? מאוד ילדותי. אז אצלי אתה ואתה מספר 9, בסדר? ואצלי אתה מספר 0. כן? אצלי אתה עכשיו מינוס 4. איפה פה זה המינוס? שראל קצת מאחר, אז אולי רגע אני ארים לטלפון, לראות איפה הוא, שנייה. שלום, הגעתם לטלפון של שראל. אם אני לא עונה לכם, אז אני כנראה מכין בורקסים, או שפשוט קוראים לכם קובי מחט. הבנתי, אה? אתה ילדותי. תינוק, זה מה ש... אתה יודע... רגע, שנייה, נתחכם. אתה רוצה ככה? אפשר לתת... שנייה, אני שנייה עושה שיחה קצרה. חייג אליו עם מספר שהוא לא מכיר, מה הבעיה? הלו. הלו? הלו. שראל, נו, מה, אתה תינוק? מה אתה רוצה? תיכנס מיד לאולפן, מה, אתה דפוק? אתה לא נכנס לאולפן באמצע של השידור? תיכנס מיד לאולפן, ואל תהיה ילדותי כל כך כמו שאתה מנסה... קובי! מה אתה עושה? תגיד לי, למה אתה לא נכנס לשידור? אני לא מוכן לדבר איתך, אני רוצה שאתה תבין דבר אחד, שאני מספר אחת. מי מספר אחת? אתה חושב שהחולצה המטופשת הזאת, זה מה שישכנע אותי? עזוב אותי עכשיו, אני באמצע שידור חי. עד שאני לא מספר אחת, אני אפריע לך באמצע השידור. ובכן, יש לנו באמת תוכנית נפלאה היום. נפלאה, נפלאה תוכנית, תוכנית נפלאה. אמרתי כבר נפלאה. אחלה של תוכנית שיחה. אחלה זה לא מילה בכלל, תוכנית אחלה, אחלה, אחלה. שראל, אתה מוכן להירגע רגע? אתה מוכן אולי אתה להירגע? אה, ככה אתה רוצה לשחק את זה? כן. ככה. כן. סקור, אתה התחלת. אתה התחלת. אני מסמל עכשיו חצי חצי כאן באולפן, אתה לא תעבור את החצי שלי, אני לא אכנס לצד שלך. בסדר. בבקשה, זו קצת, עוד קצת, עוד קצת, בבקשה, אין בעיה, זה החלק שלך, רגע קצת יותר מדי גדול קיבלת, זה החלק שלך. רגע, אבל מה? רגע, שנייה, זה החלק שלך, בבקשה, זה החלק בי, זה, תודה רבה, שראל. כאן מהממת.com, בשידור חי על הבלוג שלי עם סקופ מהמם ברמות על תככים בערוץ, 3 נקודות. היי, קובי, אתה יש לי מחפשת. קובי, מה התגובתך למלחמת החורמה שלך עם שראל? מלחמת חורמה עם שראל? אהה! מלחמת חורמה עם שראל! אני שמעתי אותך. זה לא מה שאתה חושב. אני יודע טוב מאוד מה זה מלחמה. חורמה, אני לא בטוח שאני יודע מה זה, אבל זה נשמע רע מאוד, קובי. רגע, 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 נו, תעמדו, קובי, אתה תעמוד פה, בוא נעשה את זה מסודר. שראל, אתה תעמוד פה. אוקיי. קובי, שמעת את שראל, מה את תגובתך? הוא התחיל. יפה. שראל, שמעת את קובי, מה את תגובתך? הוא התחיל. יפה, ו? הוא התחיל קודם. נו, לא חייבות ככה, נו, אני קצת חומר לכתבה. אתה ילדותי. כן, ואתה מעצבן. ואתה סובל מחוסר תשומת לב ומאינפנטיליות! כן? ואתה... מעצבן! וחורמה. חורמה. יש לנו את זה. תודה רבה. טוב, חבר'ה לך. איך ששמעתי שאתם בקסח, החלטתי להזמין אתכם לשיחת בירור. אין מה לברר. אני הבורר פה, ואני מברר אם יש מה לברר או אין מה לברר. ברור? טוב, שראל, תתחיל אתה. הוא שם אותי מספר 6 בחיוג המקוצר שלו. וואי וואי, מה אמר עליך? הוא קרא לך 6? למה עשית את זה? כי קודם יש באחד את אמא שלי, אחר כך את אבא שלי, אחר כך אותי ותרקולי. וואלה, צודק. מה זה צודק? ככה מתנהגים חברים? וואלה, צודק. איזה מין בורר אתה? בורר משועמם. חשבתי נראה קצת מכות. איזה מכות? אני ושראל מכות.
ראית מה הוא אמר לך? שהוא לא מוכן ללכת איתך מכות? זה שקרן מהסוג הכי גרוע. יריב איתך על כל אגורה מלאה בחלודה. אני לא אריב איתו על שום אגורה מלאה בחלודה. בטח שתריב. ושראל, הוא מלכלך עליך מאחורי הגב, מספר שאתה התנשקת עם שקע חשמל. קובי לא יגיד עליי דברים כאלה. נכון. אני באמת לא אגיד עליך דברים כאלה. ואני לא קראתי לך שקרן. הלו, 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 מה זה? זה הריב שלכם או שלי? סליחה, אחי. לא, אני מתנצל, אחי. בא לי להגיד תוך שנייה. טוב, מספיק עם המוזיקה הזאת. מה זה? עדנה, תזמיני לי כאן ניקוי יבש. יאללה, תסתלקו, תסתלקו. מתנשק עם שקע חשמל? לא! תלך מפה! יש לך הודעה, חבר! אתה יכול לבדוק ממי זה, חבר? בשמחה, חבר. זה מטל השווה. תודה, חבר. רגע, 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 רגע. למה הוא טל השווה ואני סתם שרל, חבר? נו, אל תתחיל עם זה, חבר. תחזור לשולחן שלך, חבר. ככה? מעכשיו אתה אצלי שרל האהבל, הולך? כן? מעכשיו אצלי אתה קובי בורקס. כן? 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 אתה יודע מה? אל תשכח שהבייגלה פה אצלי. כן, אל תשכח שהכפיות אצלי.